مامي تستخلي علي لبتو وقت فيه لبتو وقت عيناي بوبي بوبا ماما مامي لو قرلق ها ماما لو قرلق لو قرلق لا يوفي كل قبول كان كاخا بتوا كي تعيناي ما زي يفا يفا شلي ايفا هيد باند شلاق לא להוציא אותו, כל השיערות שלך על הפנים. כן, ככה. רגע, ממי. כן, יופי, כל הכבוד. בובי! ממוש! כן. לגמור את האוכל טוב? בסדר? אני אגש. אגש. מה את קושבת? לפתוח עוד את הפה, לפתוח. כן. כל הכבוד. מה את קושבת, מאמי? אה? מה את קושבת? מה את קושבת? אני לא יודעת. את לא יודעת? את רצית להגיד משהו. לפתוח את העיניים שלך. מאמי, לפתוח את העיניים. בטח. יופי, כל הכבוד. עוד. איפה את אמא, איפה? או מאמא. כן. יופי, טעים? כן? אוכל טעים? לפתוח את העיניים. היי, בובי. בובה. לפתוח את העיניים. עיניים, לפתוח את העיניים, ככה. כן. מאמא. עוד, עוד, עוד. עוד לאכול, לגמור את האוכל. אחר כך נלך לישון את מאמא שלי. נלך לישון אחר כך. לא, לא, שום דבר, שום דבר. בטוח מאמא. עוד, כן. היי. היי. מאמי, מאמא, מאמא, עוד מעט לישון, לגמור קודם את האוכל, לפתוח את העיניים שלך, תוריד, תוריד את היד, תוריד. איפה מצלימה? לא רואים טוב את אמא. עוד, לפתוח את הפה. כל הכבוד. כל הכבוד. יפה שלי, לפתוח את העיניים. מאמא, לפתוח את העיניים שלך. תמיד העיניים סגורות. כן, כן. כן, אבל לפתוח את העיניים, לפתוח את העיניים שלך. מה עשית שם? ככה, ככה, לפתוח את העיניים, שאת תראי אותי, שאת תראי את האוכל. לפתוח את העיניים. בובי. תוח מאמא, תוח טוב, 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 עוד, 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 כן,
דברי משהו. בובי, דברי משהו. ספרי לי משהו. ספרי לי משהו. ממוש. ממה? היי יושנת. את יושנת? לא. אז למה העיניים שלך סגור? מה? למה את העיניים שלך סגור? לפתוח את העיניים. בובי. בובה. עוד. תוח הפה, מאמא. עוד, עוד, עוד. תוח טוב. כן, כל הכבוד. כל הכבוד לאמא. מאמא. מאמי. מאמא. מה אני עושה? את יושנת. אז לפתוח את העיניים. לפתוח את העיניים שלך. תוריד את היד. כן, אז תוריד למטה את היד. כן. בובי. מאמא, מאמא, תגיד, תגיד ביי. מה? תגיד ביי. תגיד, תגיד ביי. רגע, תגיד מאמא ביי. תגיד ביי. מאמי, מאמא, תגיד ביי. תגיד מאמא, ביי. את לא יודעת להגיד ביי. תגיד ביי. תוריד, תוריד את היד, תוריד. לגמור את האוכל. לפתוח מאמא פה. פה, לפתוח מאמי, לפתוח. עוד, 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 עוד. כן. תגיד מאמא, ביי. את יכולה להגיד? את לא יודעת להגיד. את יודעת להגיד? כן? את יודעת להגיד? ביי. ביי. איזה יופי. מה זה ביי? מאמא, מה זה ביי? מה זה ביי, אמא? נה? מה זה ביי? מידיות. עברית. דברי עברית. כן. כן, אז לפתוח את הפה, לפתוח. כן, גדול, גדול, גדול. עוד, עוד. יופי. תגיד ביי. את יודעת מה זה ביי? כן. אז? מה זה ביי בעברית? מה זה ביי בעברית, מאמי? מאמא! ווסטמן... טירופן... אני לא מבינה שום דבר. דברי עברית. מה זה ביי בעברית? אין
מה? אני הבנתי שעדיין כן יש גונש. מה עוד? רגע, 10 דקות יותר.